אמר הלכה, אילו נשמת הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. אמן. נדבר עוד בעניין של הדלקת נרות שבת, בערב שבת. לגבי הברכה שמברכים על הדלקת נרות, נחלקו בזה הפוסקים. בפשטות, השולחן ערוך והרמ"א נחלקו בדבר הזה, האם ברכת ההדלקה היא נעשית לפני ההדלקה, או שהיא נעשית לאחר ההדלקה. בפשטות בדעת השולחן ערוך נוקטים שדעתו שצריך לברך קודם ואחר כך להדליק. ואילו לפי הרמ"א נוהגים קודם להדליק ואחר כך לברך. יש בזה פולמוס גדול הלכתי בין הרב עובדיה לבן איש חי. לבן איש חי דעתו כדעת הרמ"א שצריך קודם להדליק ואחר כך לברך. וכבר הפוסקים דנים בזה איך באמת אפשר קודם להדליק ואחר כך לברך. הרי תמיד הכלל הוא שכל המצוות מברך עליהם עובר לעשייתן. לפני שאדם מקיים את המצווה מברך, לא לאחר. לא לאחר מכן. אז יש כאלה שאמרו שבגלל זה האישה לא נהנית מהנרות רק אחרי שמדליקה, ואז עוצמת את העיניים, ואחר כך מברכת. זאת אומרת שהיא לא נהנית מהנרות. למה? כי הוא טוען, הבן איש חי, לפי דעת הבן איש חי, אם קודם יברכו ואחר כך ידליקו, יוצא שהאישה כבר קיבלה את השבת בברכה. אם היא קיבלה את השבת בברכה, איך אחר כך היא יכולה להדליק? זה חילול שבת. אז יש כאלה אומרים לא, שהיא מכוונת לקבל את השבת רק בסיום ההדלקה. אז חלקו הפוסקים לכאן ולכאן, האם קודם לברך ואחר כך להדליק, או להדליק ואחר כך לברך. אמרנו, דעת האשכנזים זה ודאי שקודם מדליקים ואחר כך מברכים. דעת הספרדים נחלקו בזה, לפי דעת הבן איש חי קודם מברכים, קודם מדליקים, אחר כך מברכים, לפי דעת הרב עובדיה קודם מברכים ואחר כך מדליקים. הנוסח של הברכה זה להדליק נר של שבת. בחנוכה אנחנו מברכים להדליק נר חנוכה, אבל בשבת הנוסח של הברכה זה להדליק נר של שבת. בחנוכה יש בזה סוד בדבר הזה, לא להגיד את המילה של, לא להדליק נר של חנוכה, כיוון שהראשי תיבות של להדליק נר חנוכה זה שם קדוש, ששמו נחל, שיוצא מהראשי תיבות של הפסוק, נפשנו חיכתה להשם. ראשי תיבות נחל זה השם הקדוש הזה. יש עוד כמה דברים שנרמזו בשם הזה, לכן מכוונים דווקא בשם הזה ולא מוסיפים את המילה של, אבל בהדלקת נרות שבת אפשר לברך, לא אפשר. נוסח הברכה, נוסח הברכה זה להדליק נר של שבת. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.